אז שלום צופים יקרים, אנחנו בפרק 4 של עיינות הספריים, והפעם בחרתי לספר לכם סיפור משהו. אז הכל נתחיל ככה. חשמן, זה חודש מר, אין בו חגים, מלא מפוצץ במבחנים. כמה יכול להיות גרוע ומר, כמה? משעמם בחודש הזה. אוי, אוי, אוי. מה? הלו. כן, אמרו אחלי. אני יודע שיש מבחן מחר, לא צריך להזכיר, אני ממה. מה? אז מה עם הרב שלי לא מגיע? למה דווקא את? למה? למה? טוב, סליחה המורה, אני לא התכוונתי, פשוט... אני לא יכול להיות בחודש הזה, כמה יכול להיות מר? כמה יכול להיות משעמם וגרוע? כמה? טוב, ביי. ביי, אני לא מת. טוב, בחודש הזה, החודש המר והמשעמם, אני צריך ליזום משהו, אני צריך לעשות משהו. שאלה מה? יש לך רעיון. קליל ופשוט, ערב סרט. וואי, זה גם משעמם. אין לי כוח לראות סרטים כל הערב. זה משהו קצת יותר כיף. יש לי רעיון! ערב ברולסטארף! יש, יאה! אוי, זה גם משעמם. מה אני אעשה? זה גם משעמם, אין לי כוח לשחק. מה אני יכול לעשות כבר? יש לי! ערב ציור! איך לא חשבתי על זה? ערב ציור! דבנצ'ה בקצפת. אמרתי לך ברסטאחס, הסרטים, ציור! די! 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 אוי, לא יודע מה לעשות כבר, אוי. ציור משעמם. ברסטאחס משעמם. סרט משעמם. אתה כבר יהיה כיף, עבר כבר חצי חודש ואני רק משתעמם ומשתגע יותר ויותר ועושה מבחנים בלי סוף. איי, שואל אותי. הלו, מה נשמע עידן? יופי, ברוך השם. כן, גם אצלי הכל טוב. תגיד, יש לך אולי איזה רעיון על איזשהו משהו שאני יכול לעשות בחופש. משעמם, אתה לא מבין עד כמה. אתה לא מבין איזה שעמום. אני עשיתי את כל האפשרויות, סרט, ברוסטאר, ציור, יש לך עוד רעיון? ערב לימון, זה רעיון. תודה על הרעיון, וואי, עזרת לי מאוד, ביי. ערב לימון, זה רעיון נחמד. מה נלמד? נלמד חומה שאני יודע. טוב, ננסה, אני מקווה שזה לפחות תהיה כיף. מחר הולך להיות ערב. ערב לימון. לימון אבן, אבן צדיק והשערות, שחד לו לא בניו מומן, דורי גט ופתאום טול. לא מבין אבן, ולא חכם, לא מביך, כאן יחרו, סליחה בפניך. היי, היי! זה היה ערב! זה היה ערב! לא מאמין. מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי.
אלפי זהב הכסף אהבתי תורותיך. כמו התורה שלך אהבה. וואו, איזה תורה. ממש הרגשתי מה שדוד המלך אמר. תאמו! וראו כי טוב השם. מי היה מאמין? זה היה ערב, ערב! תאמו, וראו כי טוב השם. איזה כיף. תורה. זה תורה. תורה זה הדבר הכי כיף בעולם. זהו צופים, זאת הייתה העלילה הקצרה שבה באמת נראה לי אחד עם העלילה נראה לי עם אחר במוסר שבה למדתי שאין דבר יותר כיף מלימוד תורה. אז אני מקווה שהבנתם את המסר ואנחנו נתראה בפרק הבא של עלילות יוסף חיים שישלח שבוע הבא. ביי!